לחתיכות הקטנות היפות ולמלא את כל המקום. איך שאת עושה? וגם, אפשר גם לספור, אפשר לעשות מה שאתם רוצים, אבל זה פשוט הרעיון. איך אני יכול להתחיל? ואז יש ארבע חתיכות, שזה קצת כמו פאזל. פאזל. שעושה, כשאתם שמים אחד ליד השני באופן הנכון, זה יעשה לכם מטריה מדהימה. אוקיי? עכשיו, ואז יש את ה... ואם שמים את זה באופן לא נכון, אז זה מטריה לא מדהימה. וגם הגשם יכול להיכנס פנייה. נכון. אז יש את הדבר הזה, צמר, כדי לעשות את המקל של המטריה. ואז הדבר הכי כיף, יש חרוזים, חרוזים, לעשות טיפות מים איפה שרוצים, אוקיי? וואו, איזה... זה יקר. אני מתלבטת, מדי, אחר כך. אני מחלקת את זה אחר כך.